אז הדבר הראשון שאנחנו הולכים לראות בנוגע לאקטיביטי זה פשוט הצגת second activity. יש לנו כאן לחצן וברגע שהיוזר לוחץ עליו אנחנו רוצים להציג עוד אקטיביטי. אז קודם כל אנחנו צריכים להוסיף את האקטיביטי השנייה לאפליקציה. בואו נראה איך עושים את זה. יש לנו כאן את התיקייה App. אנחנו צריכים ללחוץ מכה שימני על התיקייה App, New, ולבחור ב-Activity ו-Empty Activity. הדבר הזה יוצר לנו איזשהו מסך שקודם כל שואל אותנו איך אתם רוצים לקרוא לאקטיביטי הזאת. ואנחנו הרי יודעים שאקטיביטי מכילה שני דברים. דבר אחד זה קובץ ה-Java ודבר שני זה קובץ ה-Layout. כאן אנחנו יכולים לראות שיש לנו את שתי השמות. אז יש לנו פה Activity Name, בואו פשוט נקרא לאקטיביטי Second Activity. ואנחנו רואים שה-Layout Name נקרא Activity Second. בואו נלחץ על Finish. ואנחנו רואים שאנדרואיד סטודיו מוסיפה לנו גם קובץ Java בשם Second Activity וגם Layout בשם Activity Second. בואו ניגש ונעצב את ה-Layout. אז כל מה שנעשה פה זה תגית Text View, נגדיר לה Match Parent, גם רוחב גם גובה. בואו ניתן לה איזשהו Text Size של 40SP, שנראה בגדול את הטקסט. בואו נגדיר לה Gravity Center, בכדי שהטקסט יהיה בדיוק באמצע. ובואו נגדיר שאנחנו בעצם Second, נראית שורה, Activity. וזה כל מה שאנחנו רוצים להציג מבחינת הטקסט. בואו נגדיר עוד לחצן, Button, נגדיר אותו כ-Wrap Content, נשלח אותו למטה, align parent bottom true, מפני שאנחנו נמצאים ב-relative layout ואנחנו יכולים לשלוח את הלחצן ולהצמיד אותו לכל מיני מקומות. align parent right שווה גם כן true, ובואו נגדיר text all caps false וטקסט close מכדי לסגור את האקטיביטי. בואו נרשם לאירוע on click, button close, אירוע on click, ואנחנו רוצים לגשת לסקנד אקטיביטי ולסגור את האקטיביטי אחרי שהיא מוצגת. אז בואו נלחץ על alt enter ושימו לב שאנחנו נמצאים כרגע בסקנד אקטיביטי, וכל מה שאנחנו רוצים לעשות כאן זה בלחיצה על הלחצן לגרום לאקטיביטי להיסגר. אז בואו נקרא לפונקציה finish. פונקציית finish פשוט הורגת את האקטיביטי. Good. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להציג את ה-second activity בלחיצה על הלחצן שנמצא ב-main activity. הנה האירוע הלחיצה, ובכדי להציג activity אחרת אנחנו צריכים ליצור אובייקט מסוג שנקרא intent. הרעיון זה intention. אנחנו רוצים, הכוונה שלנו זה להציג איזושהי activity אחרת. אז בואו נבנה אובייקט מ-intent שווה new intent, ואנחנו קודם כל צריכים להגיד לו מי זה הקונטקסט הנוכחי, כלומר מי אנחנו.